חברים יקרים, אני רוצה להגיד לכל אחד ואחד מכם, תודה. סיימנו את חלוקת סלי המזון. מי שהגיע ראה את הלחץ והסטרס. היעד כמעט היה 600 סלי מזון והצלחנו. אני בטוח שכל משפחה שקיבלה תהנה מחג עשיר סביב שולחן. תודה לתורמים היקרים ולמתנדבים על כל העזרה. עשרות של רכבים הגיעו לחלוקה. כולם מגיעים מזמנם החופשי. קיבלנו עשרות של בקשות והודעות, וכמעט כולם נהנו. אני מאחל בריאות לכולם, שנעבור את הקורונה בשלום. שמרו על עצמכם ועל המשפחות שלכם. שנה טובה וחג שמח.